רונן, שקנה את האופנוע שלו זירו SR בשנת 2015, בתחילת 2015, ככה שיש לנו שנה וחצי כבר של ניסיון, ורצינו לשמוע כמה מילים. כן? מה רונן אומר על האופנוע? הנה SR, עשה כבר שנה וחצי, כמעט 50 אלף קילומטר, כבר עבר טיפולים ועבר הכל, מאוד מאוד מרוצה, האופנוע חוסך לי און תואפות ביום יום, עושה הפצצה ל-40-150 בלי למצמץ. איך נוסע הבטריה והזמן שטעינה, הוא מספיק לך לעבודה וחזרה וכל זה? אני נוסע כל 75 קילומטר לעבודה, מגיע עם 30-40 אחוז, מטעין מחדש 5-6 שעות מלא, חוזר הביתה, פשוט נהדר, כיף של אופנוע. ומה בנושא תיקונים והחזקה? גרושים, פשוט גרושים, כי לא צריך אפילו להחשיב את זה, זה ממש יוצא סכומים מגוחכים, מאוד מרוצה. יפה, אז אפשר להגיד שאתה ממליץ עליו ככה למי ששומע ורואה. בהחלט ממליץ. יופי, תודה רבה. בבקשה. כל טוב.